שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח ריבת חלב. המצרכים הם 3/4 כוס ריבת חלב, 2 כפות גדושות קורנפלור או 50 גרם, 2 כוסות חלב ו-20 גרם חמאה. אופן ההכנה: אני שמה בסיר את החלב, מוסיפה את הקורנפלור ואת הריבת חלב. ומערבבת היטב. אני שמה את הסיר על הגז על אש בינונית נמוכה ומערבבת כל הזמן עד שהתערובת מסמיכה. אני מכבה את הגז, מוסיפה את החמאה ומערבבת היטב עד שכל החמאה נמסה. שימו לב למרקם. אני מרטיבה במים את צלחת ההגשה. אפשר ליצוק לכוסות. אני יוצקת את התערובת. ומיישרת. מכניסה למקרר לשעתיים לפחות. את שארית התערובת אני יוצקת לכוסות. אני מרטיבה את הכוס במים ויוצקת את התערובת, מיישרת ומכניסה למקרר לשעתיים. לפני ההגשה אני מוציאה את הצלחת מהמקרר ומקשטת. אפשר לפזר מעל מה שאוהבים: קינמון, אגוזים, קוקוס, סוכריות, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.